אנחנו נמצאים בפרשת בלק, עוסקים היום במאמר א', המאמר הפותח, המאמר הראשון של רב צדוק על בלק. אפשר לקרוא לפסקה הזאת, על מה המלחמה. על מה המלחמה. זה השם שלה. זה השם שאני נתתי לה. על מה המלחמה. לאמור, רב צדוק הולך לקחת את בלק, סיחון ואוג, ולפרש את כל המלחמה של עם ישראל עם סיחון ואוג בפעתי ארץ ישראל, להראות את הרובד היותר עמוק שלה. מלחמה פיזית, קרבית, לכל דבר ועניין, המלחמה הזאת, אבל בתשתית שלה עומד מאבק יותר עמוק. כמו ברוב ככל מלחמות ישראל, אבל רב צדוק רוצה לחשוף את העומק של המאבק הזה, והוא חושף את זה דרך ההתבוננות במה ראה בלק. מה ראה בלק, כפי שנפתחת הפרשה, שגרם לו להילחץ כל כך ולהביא את בלעם ולנסות לעשות מלחמה רוחנית. כנראה שמה שבלק באמת ראה זה סוג של איזה מלחמה רוחנית שהתרחשה מאחורי או בעומק המאבק הפיזי. וזה מה שרב צדוק רוצה לפענח בפסקה הזאת. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא. ויקוץ מואב מפני בני ישראל, לשון דומה שנאמרה על מצרים. בזוהר הקדוש, ויהיה לנו הרבה זוהר היום בפסקה הזאת, בזוהר הקדוש, חמה במשקופה דחוכמתה. חמה במשקופה דחוכמתה. אני אצלכם כתוב וכולי, אני ממשיך מתוך הספר של פנה את, את המשך המילים, וחמה בעינוי, ראה בעיניו. חמה במשקופה דחוכמתה, ראה במשקופה חוכמה, זה הביטוי. כמד כתיב, וישקף אבי מלך, מלך פלישתים, בעד החלון. מהי בעד החלון? כמה דעת אמר, בעד החלון השקפה ותייבא ואם ספרה, אם סיסרה. זה עושה הקשר מעניין. הוא אומר, משקופה דחוכמתה זה מלשון השקפה. והשקפה זה קשור להשקיף דרך החלון. וכאילו הזוהר עושה זיקה בפשט בין מה שכתוב, הישקף אבי מלך מלך פלישתים בעד החלון, והוא רואה את יצחק, מצחק עם עם אשתו, בין אם סיסרה שמשקיפה בעד החלון ומצפה לשם, הוא מחבר את שלושת המצבים האלה, והוא מחבר את זה לראייה של בלק. בלק, אבי מלך, אם סיסרה, זה לא הסתכלות ויזואלית רגילה, יש שם משהו שמעבר. המונח המנחה של זה, זה ההשקפה. מי שישתמש בו, אבל בהיבטים עוד יותר עליונים, אחרי זה רמחל. אלא ודאי חלון דחוכמתה, זה ודאי היה שם חלון החוכמה, דזנווי שוליון דכוכוויה. חלון החוכמה שהוא מראה לך את ההזנבות של שולי הכוכבים. יש את השמש, זה האור הכי גדול, אור זה תמיד התוכן הרוחני, יש את הירח שהוא מקבל מהשמש את האור שלו, זה מדרגה חוכמה אחרת, ויש את הכוכבים, שזה צבא השמיים, שזה כאילו מדרגה שלישית. ואינון חלוני דחוכמת, עכשיו זה חוזר על הטקסט שנמצא לפניכם, ואלו חלונות החוכמה. חלונות החוכמה זה כאילו זה הפתחים, זה השערים שדרכם אתה יכול לתפוס את התוכן העליון. בסדר? בעד החלון השקפה ותייבב אם סיסרה, זה צורת התבוננות, ההשקפה הזאת של אם סיסרה, צורת התבוננות, שקשורה לעולם ההתבוננות של הגויים, של בלק, של קוסמים, של מחשפים, של אנשי רוח אליליים. זה התבוננות שמנסה לתפוס את החוכמה בעיניים האליליות, בעיני החוכמה האנושית. והנה חלוני דחוכמת, והנה עכשיו אני קורא בטקסט שלפניכם, וחד חלון אית, ויש חלון אחד, לכל חוכמתה, כפי שאפשר לתפוס אותה בחלונות, כל חוכמתה בשריה. ובי בחלון הזה חמי מן דחמי בעיקר דחוכמתה, ובו בחלון הזה חמי מסתכל
מן דחמי, מי שרואה, מי שרוצה להסתכל בעיקר החוכמה. הופהכי, בדרך זו, ויער בלק, בחוכמת הדילה, בחוכמה שלו, והיינו. שימו לב, הנה הוא מתרגם את הזוהר. דאף מאומות העולם, יש שמשקיפים על ידי חלוני די חוכמה. וכמו שחשב מעמי מלך והם ספסרה. החוכמה, נכון שמהות החוכמה היא מתגלה לעם ישראל, דרך התורה, דרך השפעת השכינה, דרך האבות הקדושים, דרך כל מה שהשיגו האבות הקדושים עד לעם ישראל, אבל יש יכולת גם לגויים, גם לאומות העולם, להשקיף על ידי חלונות החוכמה, כלומר, למצוא פתחים נוספים שקיימים במציאות אל החוכמה האלוקית ולתפוס משהו ממנה. זה עושה אבימלך שהוא משקיף בעד החלון, זה עושה עם סיסרה שהיא משקיפה בעד החלון, זה גם בלק. עושה רב צדוק חיבור על אף, בעזרת הזוהר, על אף שלא נמצאת שם המילה להשקיף. שימו לב שכבר בטקסט הזה הוא שם הנחת יסוד שהיא תלך ותתגבר במהלך הפסקה כאן, שהמושגים של המקרא ושל התורה הם הרבה פעמים מושגים פיזיים. אבימלך משקיף ורואה יצחק מצחק עם ראייה פיזית. בעד החלון נשקפה ותיאבה בהם ספרה, זה ראייה פיזית, היא מחכה לראות מתי הוא יבוא והוא לא מגיע. אבל המקרא ובעקבותיו הזוהר, הוא מבין שיש בו רובד של התבוננות יותר עמוק, שהאדם חודר דרך הראייה הפיזית שלו להבין משהו יותר עמוק. וככה גם אצלנו בחיים, אתה מסתכל על תופעה ואתה מנסה להבין אותה לעומק. אז זה אומר שאתה משתמש ברובד, אתה רואה את הרובד הפיזי, אבל אתה מחפש מה יש מאחורי הרובד הפיזי. מה אני באמת רואה, מה העומק שנמצא מאחורי המשטח הפיזי הרגיל. זה קיים ודאי בעם ישראל, בהתבוננות בעם ישראל. אומר הזוהר, יש וייב כזה, יש תנועה כזאת גם באומות העולם. גם החשיבה האנושית, יש בה ניסיון כזה. להשקיף בעל ידי חלוני החוכמה בלשונו של רב צדו. בזוהר שלא כתוב לפניכם ואני הקראתי אותו, כתוב שם שהחלונות האלה זה אור הכוכבים. זאת אומרת, להשיג את השמש, להשיג את הלבנה, אתה צריך להיות מחובר לתורה, צריך להיות מחובר לתורה שבעל פה, שמש ולבנה. אבל כן, יש גם בעולם התודעה האנושית הכללית, בעולם של צלם אלוקים, עוד בלי תורה, יש כן חלונות שנפתחים לך לחוכמה האלוקית. אתה יכול לעשות אותם בדרך נקייה, ואתה יכול לעשות אותם בדרך טומאה, כמו בלעם שיופיע בפרשה שלנו. אנחנו לא עסוקים בבלעם, אנחנו עסוקים בבלק, בויער בלק. הזוהר ורב צדוק בעקבותיו, את הראייה של בלק, מחבר להשקפה של אבימלך ושל של אם סיסרה, שזה ניסיון להתגבר על הראייה הפיזית הרגילה, ו מאחוריה לזהות משהו יותר עמוק. הבנה יותר מעמיקה של הפנומן שעומד לפנה. ואחר כך, בזוהר הקדוש, כתוב, אשר עשה ישראל, דרש את הפסוק אשר עשה ישראל לאמורי. את כל אשר עשה ישראל לאמורי. אשר עשה ישראל מבא אלי, היה צריך להיות כתוב. למה ויער בלק בן ציפור, את כל אשר עשה ישראל, מהי את כל? מה פשר המילים האלה? והזוהר מסביר, להשגאה, עילה ותתה. עילה ותתה, גם עליון וגם תחתון. עילה, זה אפילו משלטנהון, רברבין ושלטנין דל עילה, ואפילו משלטנהון ורברבין ושלטין דל תתה. כאילו, עם ישראל הצליח להתגבר, גם על הכוחות, על השליטים, על הכוחות העצומים, של למעלה, דלעילה, וגם של למטה. ועל דה, ועל זה אומר הזוהר, כתוב את כל אשר עשה. את כל, זה כולל גם את העליונים וגם את התחתונים. גם את הכוחות העוצמות העליונות של האמורי, וגם את העוצמות התחתונות. ויש להבין, אומר רב צדוק, איך נרמז במה שנאמר במילים את כל, איך נרמז שהוא עילה ותתה, שיש פה מאבק כפול, גם מאבק בתחתונים למטה, גם מאבק בעליונים. למה זה בהכרח קשור לזה? אך העניין, כמו שאמרנו כמה פעמים, עכשיו הוא מפרק את המילים את כל, בסדר? זה תיבת את מרמז על השורש,
מאלף ועד תף, כמו שאומרים אצלם. א', אותיות פלא, תחליף את הסדר, אותיות פלא עליון, זאת אומרת, זה המדרגה הראשונית, הראשיתית, המקורית, העליונה ביותר, ותף מסבר לאלמה דעתי, העולם העתידי, כאילו סוף התהליך. האלף מסמל את מה שלפני הבראשית, את המקור שממנו החיים באים, והטף זה לא סוף הדרך במובן שיאללה נגמר בכבל, הפוך, זה השיא של הדרך, סופה של הדרך הוא שיאה של הדרך, זה אלמה דעתי, והזוהר הקדוש תמיד, רב צדוק בעקבותיו, אלמה דעתי זה העולם שבא כל הזמן. זה לא העולם הבא במובן שסוף תמות פה, אל תדאג, תקבל עולם הבא. הזוהר והמקובלים בעקבותיו לא מתבוננים ככה על החיים. אצלם אלמה דעתי זה עולם שהוא הולך ובא כל הזמן, לכן הם כל כך התקשו במושג עולם הבא של הרמב״ם, שנשמע ממנו שזה רק עולם נשמות ותו לא. וכל תפיסת העולם הבא של הראב"ד, של הכסף משנה שמתרץ שם את זה, של כל המקובלים, של המהר"ל, של רמח"ל, של כל הארי הקדוש, של כל המקובלים, זה שעולם הבא הוא סוף הדרך במובן שהוא ממלא כל הזמן את העולם הזה, עד שהוא מצליח להפוך את העולם הזה לעולם הבא. זה אלמה דעתי, זה הטף. הטף זה שלוקחים את האור מהמקור, מהאלף, ומכניסים אותה כל הזמן לתוך העולם המוגבל הזה, ומכניסים ועוד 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 ועוד, עד שהעולם המוגבל הזה הוא מפסיק להיות מוגבל, כמו שאנחנו רגילים להגבלות הרגילות שלנו. זה התהליך. עולם הבא הוא בא כל הזמן לתוך העולם הזה. הוא לא משהו אחר שכשאתה מזדכה על העולם הזה אתה הולך אליו. הוא משהו שממלא, שבא כל הזמן לתוך העולם הזה, עד שהוא מוציא אותו ממגבלותיו. בסדר? זה היחס בין האלף לבין הטף. את העולם הבא הוא בא אחרי ביאת המשיח, לפי הסדר הזה. ימות המשיח זה התנאה של התהליך, תחיית המתים, עולם הבא. ולכן מורה תיבת אל, תיבת את, סליחה, על רברבין ושלטלין דלעילה. והנה עכשיו הוא נותן לזה תרגום, וזה מתחיל לענות על השאלה, על מה המלחמה של ישראל באמורי, שברק בלק, משתכל עליה ותופס פחד. והיינו, שישראל לא רק ננהלו מלחמה פיזית נגד האמורי, דהיינו די ישראל כבשו מהאמורי החיות והניצוצות קדושות שהיה להם משורש מלעילה. בסדר? כשאתה מנהל מאבק מול אומה, אומר רב צדוק, כשאתה מנהל מאבק מול אומה, כשאתה מנהל מאבק מול אומה על סיפה של ארץ ישראל, אומה שהתפקיד שלה זה למנוע ממך מלהיכנס לארץ הנבואה, לארץ השכינה, לארץ התורה. זה לא רק קרב פיזי, זה קרב רוחני. זה קרב של תרבות, של צבא מול צבא, אבל מאחוריו זה קרב של תרבות מול תרבות. זה קרב של תרבות מול תרבות. גם היום זה קרב של תרבות מול תרבות. כל הזמן מנסים באירופה ובאמריקה ופה בארץ, אנשים שרוצים לחשוב אירופה ואמריקה, להגיד תפסיקו עם המלחמת דתות הזאת, זה לא קרב דתי, זה קרב טריטוריאלי, זה קרב פוליטי. תוותר פה, תעשה הסכם שם, והכל ייפטר. והם לא מבינים שהפוליטי והאסטרטגי והטקטי והטריטוריאלי הוא תשקיף למאבק תרבותי. ולכן זה קורה להם עכשיו בצרפת, וזה קורה להם בבריטניה. שהם אמרו, עזוב, זה עניין גיאוגרפי, נכנסים כמה מיליונים מוסלמים, אנחנו צריכים כוח עבודה. ופתאום מגלים שלא. מגלים שלא בתוך ביתם עצמם. והם עדיין לא עושים את ההקשר. שעמים וחברות לא נלחמים על טריטוריות ולא נלחמים רק על חומר ועל טריטוריות. מאחורי המאבק על חומר ועל טריטוריות זה מאבק על של תרבויות. ובעומק המאבק התרבותי נמצא תמיד המאבק הדתי. לא במובן הפנאטי המשיחי, אלא במובן שהאדם הוא נלחם על ערך חייו האמיתי, וערך חייו האמיתי זה האידאות החיים שלו. זה השאיפות שלו, זה הרצונות שלו, זה לא הגוף שלו. אבל כיוון שהעולם מאס במלחמות, אחרי שתי מלחמות עולם, שבה הוא טווח כ-100 מיליון איש, אבל הוא לא תיקן את התרבות שלו ואת הרצונות שלו,
אז הוא לא רוצה להילחם בכל מחיר, אבל התרבויות מבעבעות מתחת, עדיין. ואז הוא מוצא את עצמו כל הזמן שעולות עליו תרבויות ונלחמות בו, והוא רק עושה הסכמים ורוצה רק איך להגיע להסכם, הסכמים איראן, הסכמים זה, הסכמים זה, הכל כאילו כדי לא להילחם. כי הוא לא רוצה להודות שזה מלחמה תרבותית, ולא מלחמה פיזית, זה לא מלחמה צבאית, לא מלחמה טריטוריאלית. כן. אפשר אולי לומר ששלושתם יש להם מחנה משותף של הצניעות והקדושה. זה רב צדוק מסביר במקומות אחרים. לא ניכנס לזה כאן, כי זה ייקח אותנו הצידה. הוא ירמוז לזה כאן. הוא הסביר את זה כבר בפרשה הקודמת. הוא הסביר את זה בצורה מאוד מפורשת בחוקת על מה הסיפור של סיחון ומה הסיפור של אוג. הוא השתמש בזה כאן בהמשך. זה יחזור, אבל בהערה. את הבירור האמיתי הוא עשה כבר בחוקת, איפה שעם ישראל הכריע את סיחון ואוג, שם הוא מסביר מה עומד מאחורי המלאכים האלה, ומה ראה, שם הוא לא מדבר על בלק, אבל הוא מסביר מה הכוחות של המלאכים האלה, וזה תכף יעלה מכאן, לכן כאילו אני לא נותן לך פתח את זה, כי זה נאמר כבר בחוקת, וגם הזכרנו את זה אני חושב, ברמז כזה הזכרנו את הדבר הזה, והוא גם מראה את ההבדל בין אוג לבין סיחון, הסיפור הגדול באירוע הזה זה דווקא סיחון, משה רבנו פחד יותר, ירה יותר מאוג, אבל התשקיף היותר חריף של הכוחות, עוצמות החיים התרבותיות, הוא היה דווקא בסיחון. מלך חשבון. זה שאמרת, רמזתי את זה בבוקר, זה שהוא לא נותן לך לחשוב. הוא לא נותן לך לחשבן. זה, והיינו שישראל, זה מה שעומד מאחורי המילים, שישראל כבשו מהאמורי. החיות והניצוצות קדושות שהיה להם. החיות והניצוצות קדושות שלהם בתרגום למה שאמרתי מקודם, זה התרבות שלהם. זה התוכן הרוחני האנושי שהם באו לבטא בעולם. שהוא בסוף מתיישם בטריטוריה מסוימת, באומה מסוימת, עם אופי מסוים. אבל הנקודה המרכזית זה מה האופי התרבותי, מה התרבות, מה האופי הרוחני שבאת לחדש בעולם. וכשעם ישראל נלחם מול אומה כזאת ומנצח אותה, הוא לוקח ממנה את העוצמה הזאת. הוא שולל ממנה את העוצמה הזאת ומפרק אותה, אבל הוא לוקח אליו את הצד הטוב שבעוצמות האלה. על זה המלחמה. בסדר? ותיבת קול, זה עת. תיבת קול מרמז על מידת קול. מידת קול, זה כבר אנחנו יודעים, הוא מידת צדיק יסוד עולם. בסדר? לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי חול בשמיים ובארץ, דאחיד שמיה וער. יכולת לחבר את העולמות. זה כל. שהוא מידת צדיק יסוד עולם. מידת צדיק יסוד עולם, מה העניין שלה? שהוא משפיע למידת מלכות, שהיא בחינת כנסת ישראל, ההופעה של השם פה בארץ. אז מידת היסוד זה מה שמביא לעולם התחתון את העולם העליון. וזהו רברבין ושולטנין, דלטטה שלמטה. דהיינו שגבשו מהם גם את זאת, שישפיע לכנסת ישראל על ידי מידת יסוד מהשורש. גם את הנקודה הזאת, את היכולת להביא את העולם העליון לפה בארץ. האמורי, הכוח הגדול שלהם היה שלהם, שהיה להם עוצמות רוחניות מאוד גדולות של אלילות, אבל עוצמות רוחניות מאוד עליונות, מאוד גבוהות ברמה העליונה, אבל היה להם גם יכולת להוריד את זה לתוך המציאות. את שתי היכולות האלה, עם ישראל שלל מהם כשהוא ניצח אותם במאבק מול סיחון. ואני מדגיש עוד פעם, הוא ידבר פה גם על אוג מלך הבשן, אבל זה מתחיל מסיחון מלך האמורי. הוא מובא בזוהר הקדוש. עד כאן כאילו חלק א', חלק ב' עכשיו. בסדר? בחלק א', מה הרווחנו במרכאות? מה הוא הסביר בעיקר? הוא הסביר בעיקר את כל אשר עשה ישראל לאמורים. מה יש שם באמורים? הוא לא הסביר מה יש בתוכן. אבל הוא הסביר שזה לא מאבק בכלל רק פיזי, זה מאבק שאחוריו מסתתר, מאבק רוחני תרבותי. ושמה שעם ישראל שלל מהאמורי, זה שתי יכולות, זה יכולת כפולה. אחד, זה עוצמות רוחניות מאוד גדולות, ושתיים, היכולת לחבר אותם למציאות ארצית, למלכות, לדינמיקה של חיים אנושיים פה למטה. הוא מובא בזוהר הקדוש.
עכשיו הולך חלק ב'. דכתיב בלק בן ציפור, זה בכלל לא הגניאולוגיה שלו, זה לא מי היה אבא שלו, אלא שעל ידי הציפור ידע תמיד. זאת אומרת, כל התובנות שלו, כל החיים שלהם היו בן של ציפור. בן גם מלשון הבנה וגם מלשון, הם נולדו לו מציפור. מה הכוונה? יום אחד, עבד עובדוי. הזוהר מבאר שכל הקסמים שלו, כל הקשפים שלו, היו על ידי ציפור. מביא את זה בכל מיני ורסיות. רב צדוק כאילו הולך לשורה התחתונה. יום אחד עבד עובדוי, עשה את כל המעשים שלו, מעשה הכשפים שלו, ונתי להו ציפור, לקח ציפור, עשה את הכשפים, ופרח ואזי לציפור הזה והתעכב, ולא עתה, לא חזרה אליו הציפור. תמיד הציפור הייתה חוזרת אליו, הזוהר כותב שמה, והייתה מביאה לו כל מיני ידיעות, כל מיני הבנות. הווה מצטער בנפשי. הוא היה הצטער על זה שהציפור נעלמה לו. עד דעתה, עד שבא הציפור, כשהוא כבר הגיע, חמה, ראה בלק, חד שלהובה דאישה דטסה אבטרה, ראה שלהבת אש, טסה, בונה, זה ממש סרט פעולה, טסה אחרי הציפור, ואוקית גדפוי, ושרפה לה את הכנפיים, כדין חמה מדי חמה, ודחיל מכמה יהודי ישראל. כשהוא ראה את זה בלק, תפס פחד. הוא ראה פתאום את הציפור הזאת, שהוא עשה איתה את כל הכשפים, טסה כזה, חוזרת אליו, איך שהיא באה לחזור, יירות. אבל זה לא יירות, זה לא שרבית קסמים, איך קוראים לזה? קרנו. כן, זה יותר קרנו, כן. זה פתאום באה אש, שלהובה, שלהבת של אש, דטסה בטרי, ושרף לו, תשים לב, דווקא את הכנפיים. לא שרפת טיפור עצמה, את הכנפיים. כנפיים תמיד במקורות זה כאילו מה שאתה אף איתו, מה שאתה מתעלה איתו, מה שאתה מתרומם איתו. כדי נחמה מדי חמה, על זה מכוון ויער בלק. זה לא ראה את הקרב, ראה את המציאות הפוליטית, ראה את הזה, זה מה שהוא ראה. והיינו על דרך מה שנאמר, להבה תלהט רשעים. להבה תלהט רשעים. תהילים. תהילים קופה. עכשיו מתחיל, הוא עוד לא מתחיל להסביר, הוא עוד מביא מקורות. והוא העניין הזה של מה שבלק רע ומה שקראנו הרגע, הוא עניין מה שמובא בזוהר הקדוש אחר כך, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון. זה הפרשה הקודמת. בסדר? זה הפרשה הקודמת. מה זה בואו, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון? אינון שלטונין, אותם שליטים, ממנן, עליו דהתקנשו. המושלים זה אלה שממונים על מה שקורה פה בארץ. ואבו אמרי בואו חשבון. תיבנה ותיכונן עיר סיחון, בואו נחזיר אותה כדי וקדמה איתה, ותהדר מלכו ליושנה. בואו נחזיר את מלכות סיחון ליושנה. קדחמו גבורת עדי משה, כאשר ראו את גבורתו של משה. ושלהובה דמלכו, הנה הביטוי, בגלל זה רוצה דוקבית את המקור הזה. ותשלהב את המלוכה. אמרו, כי אש יצא מחשבון להבה מקריית סיחון. אלא שלהובה דמלכה שמיה, השלהבת, הלהבה של מלך השמיים נפק וחריב כולה. היא נהדר ונימה ונדקור חשבון דתיבנה, האש יצאה מחשבון. היא נהדר ונימה סתם קריית סיחון, הלהבה יצאה מקריית סיחון. זאת אומרת, איך שלא תנסה לתקן את זה, זה מקור אחר שהזוהר מביא לזה שהוא מחבר את זה לפרשת חוקת. הלהבה, האש שתוארה שמה, זה אותה האש ששפת הציפור של בלק. וואי הרב, ערימות של מיסטיקה, מה קרה לך היום? דבר איתנו על הנפש, על עולם הפנימי. על זה, מה עכשיו אתה עם גמבת החם? שורף. זה מה שאמרתי, הנושא זה על מה המלחמה. על מה המלחמה. והעניין, הנה עכשיו צדוק מתחיל להסביר, פרס את המקורות, שוטף אותם, פותח אותם, ועכשיו הוא מתחיל לסגור פינות ולחבר מעגלים. בסדר? ככה ליטאי לומד חסידות. בסדר? ככה חסיד ליטאי מדבר. והעניין, על פי מה שכתב רשי, זה רב צודק, איך מסבירים זוהר? ניגלה, מתחילים מרשי ומתחילים לטפס בחזרה אל הגובה של הזוהר.
והעניין על פי מה שכתב רש"י, רש"י היה גאון וקדוש ישראל, וידע את כל מה שכתוב בכל התורה כולה, אז הוא בפשטים שלו, הוא מרמז לך על עומקים שהזוהר יקרא להם בשם. ככה הגר"א היה אומר שהפרדס, הפס, הפשט והסוד, הם אומרים אותו דבר. הרד ויהודה עוד רד עם אל, רמז דרש. הרז, רמז והדרש הולכים ביחד. הפס של הפרדס הם מחוברים. ויעס לו קטונת פסים. יוסף, קול, מידת קול. דאחיד שמיה וארעה. השמיה הסוד והארעה הפשט מחוברים. גרו. להתווכס. מתנגדי החסידות, יאללה, עושים חיבורים, כן. זה למה הגדולים לומדים חומש רש"י? בדיוק, בדיוק. זה למה הגדולים, הם מקפידים. פשוט, אבל. לומדים חומש עם רש"י, ברור. כי הם רואים ברש"י את הכל, את כל מה שכתוב פה. רב צדוק הוא לומד רש"י, זה לא אנחנו, מעבירים את הסדרה. הוא יאללה, נריץ, אין רש"י על הזה, בוא נקרא אונקלוס. הוא רואה ברש"י את כל הסוד, כי ברש"י יש את כל הסוד, כי רש"י היה כולו סוד. הוא היה כל הפרדס רש"י, מי למעלה, למטה, ככה הרמב"ן, ככה רש"י, רבי אברהם בן עזרא, ככה הרמב"ם, ככה רס"ג, ככה זה, הם כולם מי למעלה עד למטה. ככה גם כשאתה לומד את פרשת משפטים, אתה רואה כל השיטת רש"י של בעולם. נכון, חד משמעי. והעניין על פי מה שכתב רש"י, אילו הייתה חשבון מלאה יתושים, אין כל בריאה יכולה לחופשה. לא היה שם שום לוחמים ושום כלום, רק מלאה ביתושים, חיות שאתה מועך אותם וזהו. אי אפשר לקוף שם. ואם היה סיחון בכפר חלש, בלי כל החומות של חשבון, אין אדם יכול לקופשו. שואל רב צדוק, ויש להבין, מה היה חוזקו של חשבון אם הייתה מלאה ביתושים? עולים על החומה, פותחים את השער, הורגים את היתושים ממחבטים כאלה קטנים, מפליטים, של פעם. וכן מה היה חוזקו של סיחון אם היה בכפר חלש והיה יחידי, עולים עליו כולם, כסחים אותו, גומרים אותו. אומר רב צדוק, אתה לא הבנת בכלל, זה לא מדדים פיזיים. אם המדדים שלך הם מדדים פיזיים, אז באמת כל אחד מהם לבד, את חשבון לבד ואת סיחון לבד אפשר לגמור. אבל שרש"י מצטט לך, אומר לך את המדרש שלו, לא מתחיל במדדים פיזיים בכלל. אך המכוון הוא על הכוח של הקליפה שהיה בהם, על העוצמות הרוחניות של התרבות הזאת. למה? זה כמו שבקדושה יש קדושה דוד המלך עליו השלום, שם קבע למידת המלכות, יש עוצמה של הופעת מלכות השם באומה, בדוד המלך, ויש גם קדושה, ויש גם כן קדושת המקום, קדושת ירושלים, שמי שמגלה אותה, את שיאה, זה דוד המלך, הוא עובר מחברון אחרי ששנים לירושלים, הוא שם את מלכות ישראל בירושלים, הוא מגלה שם בסופו של דבר גם את מקום המקדש, בגורן ערבנה היבוסי, שהוא המקום של ריכוז הקדושה של ירושלים. את כל זה מגלה דוד המלך, שהוא ההופעה של מידת המלכות. כן, זה לעומת זה בקליפה. יש גם כן קליפת המלך, כלומר קליפה, עוצמות חיים אדירות, שהן עוצמות של מעטפת, הן לא המהות עצמה, אבל הן עוצמות מעטפת, של קליפת המלך, של יכולת לגלות בארץ מלכות מאוד עוצמתית, וזה היה סיחון, וכן יש גם כן קליפת המקום, וזה היה חשבון, חשבון כנגד ירושלים, ירושלים. סיחון כנגד דוד, זה הקרב, וסיחון מלך האמורי, מלך חשבון, הוא בולם את עם ישראל, כדי שלא ייכנס למקום הקדושה לארץ ישראל, ויגיע לירושלים, ויבנה בה את בית המקדש. מישהו האנטיתזה, אבל גם האלטרנטיבה של דוד המלך, ועירו כמו העיר בשנער. נבנה לנו עיר, נעשה עיר ונבנה מגדל בתוכה, ונבנה מגדל וראשו בשמיים, זה אותו דבר של שמה, גם שמה הרעיון היה אותו רעיון. אלטרנטיבה לירושלים, לא סתם אלטרנטיבה לירושלים, אנטיתזה לירושלים, זה הקליפה. ואל תתבלבלו, הקליפה זה לא מיסטיקה של כוחות טומאה, הקליפה זה המעטפת של הדבר האמיתי. זה לקחת את כל כוחות, את מרב כוחות החיים של הדבר, אבל בלי המהות שלו. עמידת המלכות זה המהות. סיחון מלך חשבון זה לקחת את מרב עוצמות החיים ולממש אותם בצורה הכי חריפה, קנאה, תאווה, כבוד, פרשת חוקת,
אבל בלי המהות, בלי החיבור לאינסוף ברוך הוא, בלי הקדושה. ולכל דבר שבקדושה יש דבר שבקליפה, כלומר כל דבר שהוא מופיע בצורתו המהותית יש לו מקבילה שהיא מעטפת הכוחות שלה, אבל היא אדירה בעוצמות שלה, כי כאילו הכי קרובה לעוצמה אבל מבחוץ. זה התאומה, זה התאומה, וזה סיכון. והנה סיכון ועוג, בסדר, הפסקה הזאת אני קורא אותה עוד פעם כי זה קשוח, אך המכוון על הכוח של הקליפה. מה שרשי כותב שם על זה שלחשבון היה כוח גם בלי סיכון, מה כל היתושים, וזה ולסיכון היה כוח גם בלי חשבון. הוא לא מתכוון לכוח למימד הפיזי של הכוחות, שאז השאלה היא לא שאלה, היא מתכוון הן, הוא מתכוון הן מבחינת המקום והן מבחינת האדם, היה שם עוצמות אדירות שהן מקבילות לעוצמות הרוחניות של האדם והמקום בישראל, דוד המלך וירושלים עיר הקודש. אך המכוון על הכוח של הקליפה שהיה בהם, זה כמו שבקדושה יש קדושה דוד המלך עליו השלום, כי הוא היה מרכבה למידת המלכות, כלומר למלכות השם בארץ, והוא עצמו, אישיותו, היא המרכבה לדבר הזה. ויש גם קדושת המקום, קדושת ירושלים, עירו של דוד. כן, לעומת זה בקליפה יש גם כן קליפת המלך, עוצמת מעטפת כזו שמתגלה באדם בעל עוצמות שהן אנטיתטיות לדוד המלך, וזה היה סיכון, וכן יש גם כן קליפת המקום, וזה היה חשבון. והנה אומר רב צודק, סיכון ועוג אחי אהבו, היו אחים סיכון ועוג, זה היה בדרום, זה בצפון, זה בשן, זה אמורי, צמודים אחד לשני, בני אחיה בר שמחזאי, זה גמרא במסכת נידה, מסכת נידה דף סמך א' עמוד א', רשמו לפניכם, בסדר? ומן הסתם נולד גם סיכון קודם המבול. זה לא עוצמות סתם, זה עוצמות קדומות, זה עוצמות ששייכות לעולם הטרום אברהמי אפילו, זה עוצמות קמאיות אדירות. דיברנו על זה פעם בשיעור שנתנו פה מרב צדוק על עוג. משה רבנו לא פחד מעוג הפרסונה, בסדר? הוא לא פחד מהכוחות כישוף שלו וכל מיני פטנטים כאלה, אוכל אותם בלי מלח, מלך אבי אבות יראת השם, הוא יפחד מזה? בכלל לא. משה רבנו זיהה, ידע, רב צדוק הביא בחוקת שכאילו שהוא חשש מהרושם של האבות, ויבוא הפליט ויגד לאברהם, אבל כאן מובלע כאן מה שהוא אומר, שהעוצמות שמתגלות שהשתיירו בסיכון הם בכלל שייכים לעידן אחר, סיכון ועוג, לעידן שלפני המבול, לעידן של עוצמות קמאיות שבכלל הוא לפני שאברהם אבינו הופיע בעולם, הם שייכים לעידן של נוח, הם בני השמחזאי, אחיה בן שמחזאי, בני המלאכים של פרשת בראשית בכלל, בני האלוהים והמלאכים, זה עוצמות כאלה אדירות. משה רבנו אמר וואי וואי וואי, בתוך העולם במסגרות שלנו עוד יש כוחות כאלה? זהו חשש. האם בכוח המבנה של עם ישראל כמו שהוא עכשיו לנצח עוצמות כאלה קמאיות? מזה חשש משה רבנו. הקדוש ברוך הוא אומר לו אל תראה אותו, שנתתי לעם ישראל את התורה, שנתתי לך את ההופעה של מלכות השם, נתתי לכם שליטה, כוח על כל הכוחות שקיימים במציאות מכאן ואחורה ועד בריאת העולם. אין כוח שהתורה כמו שהיא מופיעה בישראל לא יכולה לנצח. אפילו את הזזאל ושמחזאי, ואפילו את אוג ואת סיכון. תראו, זו אמירה על כוחה של התורה, על מה עשה השם במתן תורה. הוא דחס אל תוך התורה את כל חוכמתו, את כל רצונו, את כל מחשבתו, והיא עליונה, על אף שהיא מצומצמת לחוקים, למשפטים, להופעה בעם מסוים, היא עליונה על כל כוחות המציאות, כפי שהתקיימו גם בעידנים לפני שהקדוש ברוך הוא גילה את התורה במציאות. זה מה שהוא אומר, הנה סיכון ועוג אחי אהבו, בני אחיה בר שם חזאי. ומן הסתם נולד גם סיכון קודם המבול כמו עוג.
ובאוג איתה בגמרה שנס נעשה לו, ועמד בצידי הטבע ונצטננו שם המים, כי חזל אומרים שהמים שם, שהם יצאו ממעיינות תהום רבה, הם גם היו רותחים. לכן אף אחד לא, גם מי שידע לשחות טוב לא שרד שם. זה היה total lost. ובסיכון שנפלט נמי מהמבול, אם הוא קיים והוא נולד קודם מהמבול, מן הסתם ברח לארץ ישראל. הגמרא אומרת שבארץ ישראל לא היה מבול. כי נוח הוא אחראי על כל העולם, הוא לא אברהם אבינו. ארץ ישראל זה מקום של אברהם אבינו. נוח הוא אבי כל האומות. אז הוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל. זה לא הייעוד שלו, לא התפקיד שלו, זה לא המהות שלו. הוא אחראי על כל העולם, הוא צריך לשרוד בעולם. אם נוח לא ישרוד בעולם, אז העולם לא ישרוד. זאת אומרת, כי אין כוח שהוא אוסף, מרכז את כל כוח העולם, ומוציא אותו חזרה ב-70 אומות אחרי המבול. אם נוח היה הולך לארץ ישראל, מה שהיה שורד בעולם זה רק עם ישראל. לא היה עולם. אומר, אז איך סיכון? אם אוג שם נתלה, ככה חזל אומרים, נתלה על הטבע, ושרד, מה עם סיכון? איך הוא שרד? לא כתוב, אין לך חזל שהוא זה. הוא ברח לארץ ישראל. ושם בארץ ישראל, תראו לאן הוא הולך רב צדוק, מקום התשעה קבין חוכמה, שנטלה ארץ ישראל. והיה כוחו של סיכון גם כן מכוח תורה שבעל פה חוכמת ארץ ישראל. משה לא צריך לפחד, הוא תורה שבכתב. אבל הסיכון, הכוח שלו, העוצמה שלו, תראו, לכן הוא זה שישראל אומר לו, תן לי לעבור, אני אכנס, אני לא נעשה כלום. הוא אומר לו, בשביל זה אני פה, בשביל לא לתת לך לעבור, אתה אומר לי, תן לי לעבור. מה זה הדו-שיח המוזר הזה? זה בדיוק ההתנגשות, סיכון, כל מה שהוא שרד בעולם זה מכוח שהוא הצליח לחבר את התרבות שלו, את הקיום שלו, לארץ ישראל, לארץ הנבואה, לארץ החוכמה, לעשות לה שיפט לעולם האלילי, אבל עם הכוח הזה באו להתעמת עם עם התורה שבכתב, שנכנס לארץ התורה שבעל פה. תנו דעתכם במקורות אחרים, רב צדוק לפעמים אומר שארץ ישראל היא התורה שבכתב, כי מה היא התורה שבעל פה? בבל, סיני. אה, זה המודל שאנחנו מדברים עליו עכשיו. מקומות אחרים, מה? בבל? תלמודה של בבל? מה זה התורה שבעל פה? תלמודה של בבל. יש גם תלמוד ירושלמי. אבל כל הפסיקה שלנו, כל ריבוי הברוב חוכמה שלנו, זה תלמודה של בבל. במחשכים הושיבני כמתי עולם. זה תלמודה של בבל, שהוא צריך לעבוד על ידי מאבק, על ידי מלחמה, על ידי ריבוי. ריבוי חוכמה הוא לא תמציתי כמו הירושלמי שדומה לתורה שבכתב, שאותה הוא לומד בעל פה. אבל זה שייך למקורות אחרים שבהם רב צדוק דן על היחס בין בבל לבין ארץ ישראל. פה רב צדוק דן על היחס בין המדבר לבין ארץ ישראל. והמדבר זה תורה שבכתב, וארץ ישראל שאליה נכנס לא משה, איש התורה בכתב, אלא יהושע, לבנה, פני יהושע כלבנה, התלמיד של משה, התורה שבעל פה של משה. ארץ ישראל בהקשר הזה היא ארץ התורה שבעל פה. זאת אומרת, לפעמים ארץ ישראל היא ארץ התורה שבכתב שהיא כנגד בבל. לפעמים היא ארץ התורה שבעל פה שהיא כנגד המדבר, כנגד סיני. סיני זה תורה שבכתב, ארץ ישראל תורה שבעל פה. בה חיים האנשים לא בנס. בה חיים האנשים על ידי השכל שלהם, על ידי העמל שלהם, על ידי הפעולה האנושית שלהם, אבל שמגלה את סיני. אז ארץ ישראל היא ארץ התורה שבעל פה. בגלל זה סיכון יכל להשתמש בה, יכל להתחבר בה, יכל לקחת מהעוצמות שלה. כי ארץ ישראל, העוצמות שלה הן עוצמות אלוקיות אנושיות. עוצמות שהאנוש מגלה את האלוקי. ולכן סיכון יכל להתיישב עליה, יכל להתחבר למקום הזה, לינו מקום הזה, אבל במעטפת, בקליפה. תמיד האנשים בעלי העוצמות האנושיות הגדולות, הם מנסים להתחבר למקור הקודש, למקור שיש בו עוצמות קודש אדירות, אבל לקחת את זה בלי הקודש. זה סיכון. לכן המידות שלו, רב צדוק הסביר בחוקת, הם האנטיטזה למידות של האבות. גם סיכון וגם אוג היה בהם גאווה, רב צדוק מסביר, שם לא נכנס לכאן, אני אומר את זה רק עכשיו בקודים, אבל אצל סיכון זה התפתח גם לכל שאר הכוחות, גם גינה, גם גאווה, גם כבוד, גם תאווה וגם קינה. עיינו שם. ואוג
ואוג איקה איתה בזוהר הקדוש דקול מלכי עלמה לא יחלין לאגח הקרבה בי, אף אחד לא יכל להילחם בו בגין תוקבה דבשן, בגלל התוקף של הבשן. עוד פעם שימו מודל של האדם והמקום. ואיתה בהגהה של רבי חיים ויטל אמר חו, תראו דבר מדהים, דבשן נוטריקון שמעון בן נתנאל. נו מה עכשיו, חמישה תלמידים, שמעון בן נתנאל, מה המדרגה שלו? ירח חט. והיינו על פי מה שאמרו באבות בפרק ב', רבי שמעון בן נתנאל ירח חט, והיה כוחו מצד היראה, ועל ידי יראה בא לתשובה רבי שמעון בן נתנאל, והוא גם כן מקדושת תורה שבעל פה, הוא גם כן מכן שהוא הרוב חוכמה לתקן את רוב הכעס, והריבוי של החוכמה לתקן את רוב הכעס זה תמיד על ידי מידת היראה, כי מידת היראה היא נאבקת ברוע, בכעס, היא מפתחת את היראה מהחטא, מהשלילה, ועל ידי זה מצליחה לתקן. והוא גם כן מתקדושת תורה שבעל פה שהוא הרוב חוכמה לתקן הרוב כעס. והם שני מלכי האמורי, והם שני מלכי האמורי, זו עוצמה כפולה, גם עוג וגם איזה, עיקר המלחמה היא נגד סיחון ואחרי זה נגד עוג, אבל הם שני מלכי האמורי, זאת אומרת בשניהם נתגלתה העוצמה הזאת, העוצמה שההפך שלה זה התורה שבעל פה של עם ישראל, זה הכוח לקחת את החוכמה העליונה, להעביר אותה דרך השכל, דרך החוכמה שלנו, דרך הלימוד תורה שלנו, דרך העבודה המעשית שלנו, וליצור מציאות אנושית אלוקית. ושני מלכי האמורי הם לקחת את העוצמה הזאת ולעשות אותה רק עוצמה אנושית, בלי העוצמה האלו, בלי חיבור לקודש. ועל זה אמר הכתוב כי אש יצא מחשבון. איזה אש? על דרך מה שנאמר והיה בית יעקב אש, והיינו תורה. למה יעקב זה תורה? כי זה קדושת יעקב אבינו עליו השלום, שהוא אות וב, אות אמת, ואמת זו תורה. הוא כתיב מימינו אש דת למו, האש של יעקב זה אמת שבכוחה לשרוף את המעטפות. המאבק בין יעקב לבין עשיו, בין יעקב לבין רומי, בין יעקב לבין האמורי, שזה הצורה התשתיתית ביותר של החוכמה האנושית האלילית. הכוח שלו לשרוף את החוכמה הזאת זה בגלל שהוא מחובר לאמת, למהות. הוו שלו היא מחברת אותו אל העולם העליון. הוא מחובר לאמת, למהות, ואז כל דבר שהוא לא מהותי, כל דבר שהוא מעטפת, מבריקה שככל שיהיה, הוא שורף אותה. הוא שורף אותה. הרשעים, כתוב בפסוק, והתניה מביא את זה בתחילתו, סביב יהלכון. הכוח של הרשעה, בזה שהיא מייצרת לך מעטפת חיים חיצונית, כל כך מבריקה, שאתה אומר, בוא נע, זה החיים. מה יש לי לעשות פה בישיבה? מה אנחנו כל הזמן חופרים בתורה? תראה איזה ברק, איזה הייטק, איזה יכולות, איזה טסלה, איך קוראים לזה? ירדו המחירים, אחים שלי. יאללה, תשקיעו, שימון. שים את הפנסיה, קנה לך אחד. חשמלי. בסוף תרוץ לתחנה עם בקבוק סולר, כי נגמר אבא תריע. לא, עוד מעט ימציאו כזה קטן, כזה שמחברים אותו עם זה, והוא דרך הענן וזה, והוא מתדלק את המכונית ב... יש משהו כזה? בטוח, בטכניון בטוח המציאו, חכמים, עליך, מה זה שכל? זה שכל של מעטפת. תראו, העולם המודרני הוא מראה כמה שכל של מעטפת יכול להגיע לרמות מטורפות. מטורפות. לצנטר עוברים, להטיס חלליות, להוריד כתבאמים, לשלוח כתבאמים, מה הוא לא יודע לעשות? מטורף. זה סיחון ואוג, אל תתבלבלו. אתה חושב סיחון ואוג, אתה חושב על גרזנים, רצים עם רומחים, אוכלים בשר מן החיים, זה הטכניון. סיחון ואוג זה הטכניון, לא להתבלבל. לא, הטכניון זה פה בארץ ישראל, זה הטכניון בלי הקודש. MIT חד משמעית, זה הרווארד, וואלה, אמר נכון. זה הרווארד. ההיא בהרווארד, הנסיעה הזאת, הזויה שלהם, זה סיחון ואוג. זה כאילו מעטפת החיים בלי המהות. והדבר הכי נורא בהרווארד הזאת, זה שאתה ראית את המשמעות הנוראית של שכל בלי מוסר, שכל בלי קודש. את כל הביאו אותך לארצות הברית בספינות, והתעללו בהורים שלך, ושללו להם הכל.
ואתה גדלת ומרטין לותר קינג הוביל אתכם עם שלח את עמי, ואתה יושב בשיא האינטלקטואליזם המערבי וחי בעולם פסיכוטי פרוגרסיבי, ואומר להשמדת יהודים, זה תלוי בהקשר, אם צריך גנות את זה או לא. פי עלייך. אבל איך את יכולה? יצאת מביב התחתיות, מביב התחתיות, בגלל הקודש שבישראל, בגלל שלח את עמי. אבי אבות אבותייך האינטלקטואלי, הכומר מרטין לותר קינג, שנרצח בגלל המאבק שלו. הניף את, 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 את הנס של משה רבנו, ואת על עמו של משה, את אומרת שזה תלויה בהקשר אם מותר להשמיד אותם או לא להשמיד אותם? פלופה לגמרי. אבל זה לא התפלפות מקומית של איזה אחת פסיכית. היא השפיעית של האינטלקטואליזם המערבי, הליברלי, צריך לומר. זה איך שאתה חי רק במעטפת ולא חי במהות, בקודש, אתה יכול להגיע לרמת תחכום מטורפת. ומטורפת ועמוס אנטי מוסרית ואנטי ליברלית ואנטי כל אמת חיים פשוטה. לכן האמת המהותית היא שורפת את המעטפת, שורפת לא במובן הפנאטי המשיחי, אלא היא מחלה אותה, היא מעיינת אותה. ואותו דבר בית יוסף, להווה היינו יוסף מידת צדיק, שהוא המשפיע למידת מלכות, שהוא בחינת קדושה תורה שבעל פה, והוא מכונה להווה שיוצא מיוסף. ולזה התכנבו את כתובים, דאי נעימה, שתיבנה סיכון, ננסה לבנות את חשבון, סליחה, האש יצא מחשבון. התוכן של ירושלים, הקדושה של ירושלים, שמביא משה רבנו, כדי להכניס את עם ישראל, ויהושע, ודוד, ובניין ירושלים, ובית המקדש, שהיה כנגד המקום, האש יצאה מחשבון, ושרפה אותה. הנה הדר ונעימה, אם נחזור ונאמר, סתם קריית סיכון, לא קדושת המקום, אלטרנטיבה של המלך סיכון, קריית סיכון, הלהבה יצא מקריית סיכון, ודאי שכוחו היה נגד קדושת תורה שבעל פה. כל המסע הארוך הזה שעשה הרב צדוק, דרך עוג מלך הבשן, ודרך קדושת המקום והזה, זה כדי להסביר את האש הזאת שראה בלק. אתה יודע, הוא כאילו חזר לפרשת חוקת, ניתח עוד פעם את השירה שמה, את הפתגמים של המושלים, בסדר? הבין מה העוצמות שמסתתרות מאחורי סיכון, אבל גם אוג, האחים, הקדושה הקמאית הזאת של הניסיון לייצר אלטרנטיבה לקודש, דרך הגסות של החיים החומרים האליליים, דרך הדבקות החושנית של האלילות, דרך הדבקות החומרנית של המדע המודרני והפילוסופיה המודרנית שלו בהרווארד, האקטואליזציה שעשינו, הלא רצינית שעשינו לרב צדוק, חזרה וחזרה, עכשיו הוא חוזר אל בלק. וזהו שראה בלק במשקופה דחוכמתה, בהשקפת החוכמה, במשקוף כאילו של החלון, אבל במשקוף בבחינת השקפה, את כל אשר עשה אמור, ישראל האמורי, המילים אומר הפצדות הן מדויקות, את כל בא להסביר באיפה המאבק, בחוכמה, בתצורות החוכמה, בעוצמות של העולמות העליונים והעולמות התחתונים, וזה דווקא לאמורי, כי האמורי זה שני המלכים האלה, עם הניסיון שלהם לייצר אלטרנטיבה של מלך ואלטרנטיבה של מקום, ולכן הם גרים, תשימו לב החברה האלה, איפה? מסביב לארץ, לא סתם, בעבר הירדן המזרחי, בארץ ישראל המזרחית, כאילו, הם מנסים לבנות מהצד השני של הירדן, אלטרנטיבה לצד המערבי של הירדן. לכן משה רבנו עצבני, כשאומרים לו 2.5 השבטים, אומרים לו, אנחנו שרים פה, פואר, הוא נופל עליהם, ואחרי זה בספר יהושע, גם עם ישראל שהם בונים שם את המזבח הזה, נופלים עליהם, עולים עם פנחס, עוד רגע פילגש בגבעה עושים שם. מה אתם שתוללים? מה קרה? תרים טלפון, אחי, תגיד לו, אחי, מה זה המפלצת הזאת שבניתם שם? הוא אומר לו, תשמע, עוד כמה דורות, תגידו לנו ככה, הבנתי, בסדר, אתם לא רוצים שם הקורבנות, לא, יאללה, סגור פינה, שלום. איזה טלפון, אין הקשבה, אין כלום, חיילים, יאללה, עולים, הם כבר בעמדות, המחלקת רטק כבר יושבים כבר עם, עם הזה, אלה המופרעים האלה, בלי הפתיל, יושבים כבר שם הזה, כל החברים של האיש הזה שיושב פה מקדם, ולא נגיד את השם שלו, שאשתו לא תראה את זה בזה. כולם חכים כבר עם הנצרות פתוחות, אומרת, סגרו את הנצרות, אנשים, אתם תפלטו כזה, שום דבר רק מחכים, רק תן פקודה.
שוגעים כאילו, הדאונטאון של גבעתי וכפיר, אפילו גולנצ'יק הם לא נכנסים שם. סגור? מה אתם? בגלל זה. לכן הם חמים כל כך על האירוע. לזכותם שגם לא חיכו לפעמים. לא חיכו, טוב מאוד, ברוך השם. מזל שיש לנו כאלה כוחות. ברוך השם, לא נגיד את כל החטיבות האלה עם השכל. חכו בצד. בסדר? אומר צדוק על זה, על זה היה... זה מה שסיחון, לכן הוא עומד חוסם את הדבר הזה. ולכן על זה המלחמה, על זה הקרב. כי הם מרגישים שהם הולכים להפוך את עבר הירדן לטריטוריה אלטרנטיבית, 2.5 השבטים. לטריטוריה אלטרנטיבית ששם כאילו יש מקום, ויש מלך, אין שם כבר מלך ואין אמורי, אבל זה ארץ שהיא בשורשה, היא מנסה להיות אלטרנטיבה לארץ ישראל. מנסה לה, המזרח שמנסה להיות אלטרנטיבה למערב, איפה שהשכינה. לכן משה רבנו מתנגד זה כל כך, זה בסדר. אם תצאו חלוצים, תהיו חלוצים. אתם הראשונים שתלחמו על ארץ ישראל. תלחמו לכבוש את ארץ ישראל. רק בזה נדע שאתם לא רוצים לבנות לכם בעבר הירדן המזרחי, במלכות סיחון ועוג, משהו כמו סיחון ועוג. שזה מה שעלול לקרות לך, שאתה חושב רק על המקנה, על המקנה רב ועצום, על היבול, על הקרקע, על הזה, ולא רוצה להיכנס למקום השכינה. קרי לא רוצה לחבר את כל המקנה הזה למקום הקודש. וזהו שראה בבל במשקוף עד החוכמתה את כל אשר עשה ישראל לאמורי. הוא מבאר הזוהר הקדוש שראה חד שלהו ודאי, שראה שלהו ותש, דתה סבת רי ואוקיד גדפוי של הציפור, שמזה ראה שלהבת אל העת רשעים, שיש להבה, שיש אש של קודש, אש של תורה, אש של משה רבנו, שהיא מלהטת את הרשעים, שקדושת מלכות ישמעיה, זה הביטוי שהזוהר השתמש בו למעלה, קדושת מלכות השמיים עיינו, מידת מלכות פה, תורה שבעל פה. זה הפה של דוד שאומר תהילים, זה הפה שלנו שלומד תורה, זה הפה של עם ישראל שנכנס לארץ כדי לפרט את התורה שבכתב, בשכל ובמעשה לתוך חייו, זה מלהט את הרשעים. שדהיינו כוח, זה קדושת מלכות שמיה, היינו מידת מלכות פה, תורה שבעל פה, תראו איזה ביטוי רב צודק משתמש, שיסף. כוח סיחון ועוג מלכי האמורים. מי שיסף? מאיפה הוא הביא את הביטוי הזה? לא, שאול, שאול את עמלק. לא שאול. שמואל. ששאול לא חילה את עמלק, וישסף. וילך אליו אגג מעדנות, ויאמר לו שמואל, כאשר שקלה מנשים חרבך, כן תשקל מנשים ממך כמו אם סיסרא. של תחילת הפסקה, וישסף שאול את אגג, שמואל, את אגג לפני השם. משם הרב צדוק לקח את הביטוי, תראו איזה גאון, איזה שליטה. כמו הרב זצל, הביטויים שלו הם לא משפריצים סתם, הכל מדויק, מאחורי כל ביטוי, אוי למשלם. שיסף את כוחם של סיחון ועוג מלך היה מורה, כמו ששמואל ישסף את אגג כמייצר כוחו של המלאק, ובזה טעה שאול מרוב ענוותו היתרה שהיה כוחם. מאיזה קליפה? מהקליפה נגד קדושת מלכות תורה שבעל פה כנזכר לאל. וזהו שאמר דחממה דחממה ודחיל מכמה יהודי ישראל. זה מה שאומר הזוהר, שראה ויער בלק, זה בכלל לא ראה את הסידורי כוחות, לא ראה את הגבעתי גולני, לא ראה את הזה, הוא ראה לעומק, כי היה לו ציפור, שהוא עשה את הכשפים, כי הוא חיפש תמיד לראות את העוצמה שמעבר למציאות הפיזית, אבל הוא תמיד חיפש אותה בעוצמת התומעה שמעבר לפיזית. ופתאום הוא ראה שלהבת אש טסה אחרי הציפור התמאה שלו, אחרי קונספציית החיים הרוחנית שלו, ושורפת אותה. והאש הזאת ששורפת, זה משה, יהושע, דוד, שלמה, זה הכוח של הקדושת המקום שמחוברת לעולם העליון. וזהו עניין מה שמובא בזוהר הקדוש, שם קדחמו כאשר ראו גבורת עדי משה, ושלהובה דמלכו, אמרו כי אש יצא מחשבון להבה מקיאת סיכון. גבורת עדי משה, היינו תוירה שבכתב, קדושת תורה שבכתב, שמשה רבנו עליו השלום היה שורש תורה שבכתב, וזהו אש, מימינו אש דת למו, וזהו בחינת תורה שבכתב, היא יצאה מחשבון, יצאה מחשבון ופרקה את החשבון של
סיכון ויצרח מחשבות אחרות. ושלהוב הדמלכו היינו מידת הלוך מלכות פה, תורה שבעל פה, שנקרא להווה, כאמור, מקריית סיכון, שהיה כוחו של סיכון. מסיים רב צדוק ברכיב אחרון, את לב מה שהוא רצה להסביר, הוא הסביר. מה ראה בלק? ראה בכלל מאבק אחר לגמרי, את כל שעשה ישראל האמורי, לא רק ברובד הפיזי, ברובד הפנימי, מה היה כוחם של מלכי האמורי, מה האלטרנטיבה שהם בנו ממזרח לארץ ישראל, ומה העוצמה הרוחנית, האש והלהבה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, שפרקה את הדבר הזה. תורה שבכתב ותורה שבעל פה זה לא ספרים, זה גילוי החוכמה האלוקית, בצורתה העליונה התמציתית, ובהתפרטותה בשכל ובחיים האנושיים. עכשיו מוסיף רב צדוק רכיב על הציפור, ואמר בזוהר הקדוש, במעשה הציפור הזאת, שבלק בן ציפור היה משתמש בה, דהבו עבדין לה, היו עושים אותה מכסף, מעורב בדהבה. זה היו עושים את הציפור הזאת. והיינו שעשה אותו בכוונה. זה... הראש היה מזהב, הפה מכסף, והכנפיים שנשרפו על ידי הלהבה היו מנחושת. ככה כותב הזוהר בפרשה שלנו. והיינו שעשה אותו, את הציפור הזה, שיהיה כנגד קדושת שלושת האבות. הנה האלטרנטיבה, מול מה אתה נלחם. ומי שיראה עוד פעם את הפשט של רש"י בפרשה, יראה שבהמון מקומות, בכל הפרשה הזאת, הוא עושה הקבלות מבלעם, שנזכר על ידי בלק, לאבות. לאברהם, לאבות, כל הזמן הוא חוזר על זה רש"י. זה עוד פעם קלאסיקה של רש"י. הוא כאילו אומר לך פשטים, אין לך מדרשים יפים כאלה, אומר לך פשט כזה, זה רומז לזה וזה רומז לזה. באמת הוא אומר לך, רב צדוק אומר לך, אומר לך דבר אחר לגמרי. הוא אומר לך על מה המלחמה. מול מה בלק נלחם, מול מה סיכון ואוג נלחמים. הם לא נלחם, לא רוצים, אומרים, תן לנו את הארה, תן לנו את הפיסות ארץ הזה ויהיה בסדר. מה פתאום? הם רוצים את הפיסת ארץ הזאת, כי זה פיסת ארץ של תרבות מסוימת, של אמירה תרבותית מסוימת. הם רוצים את אל-אקצה, כי הם רוצים להגיד שאל-אקצה זה לא בית המקדש. בגלל זה הם נלחמים, בכל בית בעזה, כל מי שהיה שם יגיד לך את זה, כל בית בעזה, תמונה של ירושלים. ואצלנו בתי ספר לא מגיעים לירושלים בכלל. אז מה הפלא שיש מלחמה? הם רוצים שלא יהיה בית המקדש. הם רוצים שלא יהיה ירושלים. הם אמרו מה הם הולכים לעשות כבר בשומר החומות. שעשית משהו באל-אקצה אז הם יורים. והחכמים האינטליגנטים שלנו, החיל הכי אינטליגנטי בצבא, הוא לא רצה להבין. הוא לא רצה להבין כי הוא רוצה לחיות בהרווארד. והוא רוצה לעשות דוקטורט ב-MIT. והוא רוצה לחיות באירופה, לא פה. בלונדון היוש יותר נוח, ובברלין המילקי יותר זול. אז הוא חי פה ונלחם פה למען עם ישראל, והראש לו באירופה, אז זה מבלבל אותה מוח. בגוף הוא פה, אבל הראש לו באירופה, באקלים. ידידי הטוב, ראש אמן, ליבי ליבי עליו. בגלל זה, שם ישמרנו. כנגד קדושת שלושת האבות, זה מה שבלק נלחם. כסף כנגד בחינת אהבה של אברהם אבינו עליו השלום, למה? אוהב כסף לא יפה כסף, זה השלילי, חיובי. כסף מלשון? כיסופים ועגועים, אהבה, רצון להתחבר. וזהב שמורה על יראה, כנגד פחד יצחק, כי הזהב שלהם, יש לזהב כמה צבעים, הזהב שלהם הוא אדום, אש. גדפוי, כנפיו, מנחושת, שהוא מידת יעקב אבינו, עליו השלום. יעקב אבינו, נחושת. מה הקשר? שהוא שורש תיקון פגם נחש. נחושת. גם פרשה, פרשות הקודמות. נחש נחושת. וואי, איזה גאון. יותר מהטכניון, אחי. רב צדוק היה בטכניון, היה נשרף המקום מהגאונות שלו. היה נשרף המקום מהגאונות שלו. היה, אני לא יודע אם שמעתם, אך שלאחרונה הוציאו סרט על מר שושני. אתם יודעים מי זה?
כל הפרנסאווים למדו אצלו, מה אתה מדבר? אתה לא יודע. אני למדתי משהו. לא, אתה היית אצלו, היה נותן לך אולי לשטוף שם, אתה להכין קפה, להכין קפה למניטו ולכל אלה שלמדו אצל לוינה, זה היו תלמידים שלו. אנחנו שם, אם הם נותנים לנו, זה לנקות את החלונות. קיבלנו מצפון אפריקה, תנקה את החלונות, עם עיתונים. גם אם הוא היה מדבר בצרפתית, לא היית מבין מה הם אומרים אליהם, מה הם דיברו ביניהם. היה גאון, גאון, איזה מטורף. היה פה בארץ, היה תקופה, הוא הסתובב פה בקיבוצים, לימד בקיבוצים. אין, החברים של ההורים שלי עוד הספיקו ללמוד אצלו, כן. כאילו זה נשמות גאוניות. והיה לו מלא בכתבים שלו, עד שהצליחו לפענח אותם, דברים באסטרונומיה, בפיזיקה, בכל מיני דברים. אם היו אוספים את כל אלה ביחד למקום אחד, את רב חיים מבריסק, את רב צודק, את מר שושני, את הרב זצת, שמים את כולם בטכניון, הבניין היה מתפוצץ. מתפוצץ היה. ואיינשטיין איתם ביחד? בכלל. מזל שהקדוש ברוך הוא פזר את היהודים, שלא ישרפו אזורים, כל מיני מקומות. זה זה. שהוא יעקב אבינו, הוא מידת האמת, הוא תפארת ישראל, הוא התורה, הוא החוכמה האלוקית, הוא שורש תיקון פגם הנחש, וזהו נחושת. נחש עם תף, שמורה על אלמה דעתי, על את העולם שאנחנו מביאים כל הזמן, זה היהודים, הם כל הזמן מביאים את העולם הבא לתוך העולם הזה, הם לא מחכים לעולם הבא. הגר"א ויתר על העולם הבא שלו, מכר אותו, אומר, עכשיו אפשר לעשות מצוות בשקט. היהודים הכיוון שלהם זה לא מה יבוא בסוף, זה מה בא מהמקור אל המציאות, אל ההווה. זהו נחושת, נחש תף שמורה על אלמה דעתי, היינו שאנחנו מביאים את העולם הבא, את העולם העליון, מחברים אותו, את כל, את האלף עד התף, הכל לתוך המציאות, עד שיתוקן פגם הנחש מכל וכל. והוא, סיחון, בלק, הוא היה מהשלוש קליפות שנגד קדושת האבות. זה היה סיחון בפרשה הקודמת, וזה בלק, לשם הוא כיוון. הציפור הזאת באה להציג אנטיטזה. הוא עבד לציפור, והשתמש בציפור, שהיא כסף זהב נחושת. קליפות של כנגד קדושת האבות. וזהו שאמר בזוהר, דחמה שראה חד שלהובה דאשה דתה סבטרה ואוקיץ' גדפוי. האש הזאת בצוף שרפה לא את הראש זהב של הציפור וגם את ראש ה... ראש זהב של הציפור, ולא את הפה שלה שמדבר כיסופים, אבל כיסופים לכסף, ולא לאהבת השם, אלא דווקא את הכנפיים. את כאילו מעוף החיים מכוח הנחש. זה מה שהנחש הציע לחווה. הוא אמר לה, עזבי את הדתיים האלה, עזבי את הקודש, עזבי את הדבקות הזאת, עזבי את זה שאתה, תהיה עצמאית. תהיה עצמאית, תפרסי כנפיים. תפרסי כנפיים. לכן הפצלוחה הזאת מהרווארד, לא למקרה אישה, לא שאני אנטי נשי, לא למקרה אישה, כי בדיוק הנחש פיתה בדיוק את האישה, בדיוק בדבר, זאת אומרת, תשתחררי, תעופי, מעוף של זה, של מדע, של חוכמה, של אלילות, של אלילות, של חושנות, שגם כשהיא מדעית ואינטלקטואלית, היא חושנית. ומה שעושה את פיתוח ההייטק שלה, זה תעבורת הזימה אצלה. והלא תנאף שלה לא תוקן בכלום. לכן הוא עובד דווקא על זה. ועל זה המאבק, על תיקון פגם הנחש. האם החשים יישארו נחשיים, משועבדים לפיתוי של הנחש, שתעזוב את אלוהים ותעוף לעוצמות אנושיות אדירות, שעליבותם נחשפה בהרווארד ובאם-איי-טי ובפנסילבניה, שלוש נשים נשיאות, זה לא מקרה. כי הנחש הוא תמיד מצליח להפיל דווקא מהאגף הזה, שהוא חי, שיש לו את פוטנציאל החיים הכי עליון של השם יתברך, כנסת ישראל היא אישה, היא מייחל לכל הקודש, וכשהיא לא מייחל לקודש, אז היא מתפתה לנחש. זה הסיפור. נחושת, נקבה, כסף, זהב, זכר, נחושת, נקבה, נחש, תף. יעקב מידתו נחושת, כי הוא מביא את התף, את העולם העליון, שמתיך את המתכות האלה. ומתקן את הפגם מכל וכל. לכן הוא שורף את הכנפיים, את המעוף המזויף של הנחש. בחזל, דרך אגב, שמדרש שומע של הנחש היה כנפיים.
כמו הדרקונים של הנוצרי. רגליים וזה. בואו נתזהר. זהר. יש לי אמנם שלושה ילדים גולנצ'יקים, אבל צנחן, זהר. זהר. נצח יהודה מה נצח יהודה, זה ייגמר לא טוב. לקטוע את החלק הזה בסרט. מה פתאום, נשאיר אותו. עכשיו צריך שתגיד לו שמה שיעשה אפקטים, שעולים נחשים כאלה וזה. ואז פתאום בא איזה כפירניק, מוריד אותם. בדיחות של אנשי צבא. וזהו שאמר. דחדה חמה, אני תמיד מצטער על האנשים שצריכים לראות את זה אחרי זה בסרט. זה נורא כאילו, מה אתה... יש דברים לפורים. יש דברים גם לפורים, נכון. וזהו שהוא אמר, פורים בתמוז, זה מעניין. זהו שהוא אמר, דחמה חד שלהובה דאשה דטס אבטרה ועוד עוקב את גדפוי דווקא. את הכנפיים שלו, את המעוף המזויף שלו. והיינו גם הנחה שהוא מעיף אותך. אומר לך, ויהיתם כאלוהים, עזבו את הדבקות, תהיו כאלוהים, יהיה לכם עוצמות אדירות. אתם תהיו אלוהים. אתם תהיו אלוהים. זה סוף הסגידה של האדם המודרני ושל העידן החדש לעצמו. שאתה רואה טבח והרס והכל, ואתה אומר, לא, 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 זה תלוי בהקשר. כי זה השכל האנושי שלך עם ההקשרים שלו, המעוותים שלו. זה פגם הנחש. כמו שאמרנו. על דרך מה שנאמר להווה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, משה, אש הקודש, תלהט רשעים. ומזה פחד מואב, מזה ויער בלק, מזה ויירה בלק, מהעוצמה הזאת, מהאש הזאת, מאש המהות, שמפרקת אם היא פרקה את האמורי, יכולה לפרק הכל. בעזרת השם.